ראינו בסרט. בסרט ראינו כלבים, אוקיי? בסוף ראינו אריזה של מזון. בסרט עצמו ראינו כלבים. מה האווירה של הסרט? נחמדה, קלילה, מאוד כיף. הכלבים מאושרים, אני לא יודע, יכול להיות שהם עצבניים ורודפים אחרי חתול, אבל הקריין אומר שהם מאושרים, אז אנחנו צריכים להאמין לקריין. פרסומת לא טובה, את אומרת. אוקיי, תכף נגיע. למי הפרסומת מיועדת? הכלבים הולכים לקנות לעצמם את האוכל? לא, בעלי הכלבים. אוקיי, אז אנחנו מבינים... מה שאני מבין, שאנחנו אוהבים אותם, ולא משנה מה, מלוכלכים, אנחנו אוהבים אותם. נכון, אנחנו אוהבים אותם, הם חשובים לנו, ולא רק שלא משנה אם הם מלוכלכים או לא, ועושים שטויות, אנחנו גם מוכנים להשקיע בהם, אוקיי? כי דאקנה זה מותג שהוא יחסית, הוא לא מהזולים, הוא בסדר, הוא כאילו סבבה, אבל זה אוכל טוב. אז אם אנחנו רוצים שגם להם יהיה טוב, אנחנו נשקיע, אוקיי?